נראים כמו אחים, אבל אני כמה שאני מבין, אתם לא אחים. דומים? דומים? כן. פה? אולי. דומים דומים. כן, יש לך אותו זקן כמו שלי. נראה לי שגם אתם קבלו אותו שידוך, אותה אחיות או משהו כזה. יכול להיות? אל תרוג אותנו כל כך מוקדם. בחור טוב. במילה אחת, מה אתם חושבים על הנפאלים? טאון שיפור. שתי מילים. מילה אחת? תש"פ. מה זה תש"פ? טאון שיפור. ובמילה אחת, מה אתם חושבים על המטיילות הישראליות? אומר הרבי. בשיקוע מרגילים הייתה... ברור שמשה לא הייתי לספק בהם. אתה יכול גם כן להגיד טאון שיפור. טאון שיפור. וצביקה, במילה אחת, מה אתה אומר על האורחים ביום שישי? הם אוכלים הרבה או... 80? לא, לא, לא האורחים האלה, בכלל, באים אליך הרבה פעמים אורחים ביומי שישי. מה אתה חושב על אלה שבאים בימי שישי? אוכלים כאן... הם גם מפליצים כאן או שהם רק אוכלים כאן? אין נימוסי. זה נימוסי? בסך הכל מה זה? זה יכול לקרות לכל אדם? גם לחיה, אבל גם לאדם. אנחנו לא נצא בראש חוצות עם ההצהרה שאנחנו עשינו זה הרגע נפיחה. עכשיו, הסיפורים של האנשים שמספרים בימי שישי, כן? זה סיפורים מעניינים או שבדרך כלל אין להם מה לספר? סיפורים מעניינים. כן? תלוי. יש אנשים מעניינים, סיפורים משעממים, יש סיפורים מעניינים, מה הסיפור באמת הכי מרגש ששמעת בזמן האחרון? בשתי מילים. מה? מה הסיפור הכי מעניין ששמעת פה? שי וענת. שתי מילים. בשתי מילים, יפה. תגיד, עכשיו, למי יש סיפורים יותר מעניינים? לאשכנזים או לספרדים? לאשכפרדים. אשכפרדים? לאשכרדים. אשכרדים? לשכרדים. אשכרספרדים. לשכרספרדים. בספרו של צור שיזף, אתה מוזכר שם, אתה היית חן בן שנה או שנתיים. שלוש. כן, ואתה לא שמת כיפה ולכן נפלת. מה אתה חושב על זה? חושב... קצת... קצת... תמוע. לא כל כך יכול להיות שזה... יבאמיתי. ומי כתב את זה? שור שיזף. שור שיזף? כן. ואיך הוא בסדר? אני לא יודע להגיד לך, מעולם לא פגשתי אותו, רק ראיתי את הספר, והספר השאיר לי מה שנקרא טעון שיפור. מילה אחת? מילה אחת. תעשה. ובשתי מילים אני רוצה לברך אתכם לשלום, ולומר לכם שאנחנו נתראה בקרוב בתוכנית הבאה של שי בבא, כן? מה שנקרא, איך המטייל בנפאל נפל. אוקיי. אוקיי, אז תודה רבה, אריק. אריק ובנץ. ביי, תדעו בתוכנית הבאה. להתראות לאשכנזים הצעירים. ביי. בואי, בואי. אפשר בבקשה לראות.